אחרי שמגיעים לשיא, נקודת שיא של נאמן, אז מה בא בהמשך? צריך להיות, כל קטע כאן צריך להיות מעלין בקודש. בהמשך זה נשמע קצת ירידה, כי משהו פשוט, כתוב ומרחקתו מן החטא ומקרבתו לידי זכות. שהתורה לשמה מרחיקה את האדם מהחטא ומקרבת אותו לידי זכות. מה צריך לתת לזה איזה פן יותר פנימי, ואיך אחרי שהוא צדיק וחסיד וישר ונאמן, ועכשיו הוא יכול להתרחק, והתורה מרחיקה אותו מן החטא ומקרבת אותו לידי זכות. שמה זה בכלל חטא? חטא זה לשון חיסרון כתוב. וגם חטא זה סטייה מן המטרה האמיתית, כמו קולע אל השערה ולא יחטיא. או שזה חיסרון, חיסרון זה חלל ריקן. סימן שזכות זה למלא את כל החללים, שאין חללים. אין מקום ריקן. בחטא מקום ריקן, בנפש, יש איזה חור בנפש. מתוך אותו חור, אז האדם מחטיא את המטרה. אם הוא מחטיא את המטרה, שוב זה נחשוב על מישהו שהוא רב. כל המשנה כאן מדברת על רבנים, לומדי תורה. הוא אומר, מה זה ללמוד תורה לשמה? מה התוצאה, מה הסימן? הסברנו את זה. וכל מה שכתוב כאן במשנה, החסידים פרשו את זה, שזה סימנים מובהקים. שאם לא מגלים לך רזי תורה, סימן שאתה לא לומד תורה לשמה. ככה מקובל. כל מה שכתוב כאן במשנה הזאת, זה סימן מובהק אם אתה לומד תורה לשמה או לא לומד תורה לשמה. עכשיו, מה זה להתרחק שהתורה מרחיקה אותי מן החטא? גם שאין חורים, צריך להיות תורת השם תמימה, אז היא משיבת נפש. מה זה שלמה? אין חורים. ממילא גם אין החטאות, שמה שאני קולע, אני קולע אל השערה ולא יחטיא. אין סטיות, אין טעויות. אבל שוב, כשהוא אומר חטא, הוא מתכוון גם לחטא שלי וגם ליכולת ההשפעה שלי, שאם אני תמיד לומד תורה ויש לי חטא, אז אוטומטית אני עלול כל רגע להחטיא את הרבים, ואוי ואבוי, זה הכי גרוע. וזה 1000 פעמים, 1,000,000 פעמים יותר גרוע ממה שאני חוטא בעצמי. ואותו הדבר לגבי זכות, שהוא אמר שכל קטע כאן במשנה זה להידמות למשה רבינו. וקודם, כאילו מיד קודם היה כתוב שמשה רבינו הוא הדוגמה של מי שזכה וזיכה את הרבים. זיקות ויעשה ומשפטיו עם ישראל. זכות הרבים תלוי, מגלגלים זכות על ידי זכאי. זה גם כן הפשט של חז"ל. שאם מגלגלים חוב, ואני לא יודע אם הסיבה, הבן אדם שהוא הסיבה של החוב הוא צדיק או רשע, אז מתוך התוצאה אני יכול ללמוד לגבי הסיבה, למפריע. שאם יצא ממנו חוב, סימן שהוא חייב. אם יצא ממנו זכות, סימן שהוא זכאי. אז כנראה ששני הדברים האלה, שמרחקתו מן החטא ומקרבתו לידי זכות, זה דווקא מישהו כבר זכה להיות נאמן. שהוא צדיק וחסיד וישר וגם נאמן, אז התורה מרחיקה אותו לגמרי מן החטא, מקרבת אותו לידי זכות, ומכאן נבין את ההמשך. ההמשך הוא שנענין, עכשיו שאפשר לסמוך על הרב הזה.
עד כאן אי אפשר היה לסמוך עליו, ללכת להתייעץ. עכשיו יש לנו איזה רב שאפשר לסמוך עליו, ואז נאמר, נהנים ממנו עצה ותושייה, בינה וגבורה. נעבור לרבי אלי מפרץ, שהוא הצדיק, החסיד
של היום. ואמרנו קודם שיש 3 שבועות של פורענות, ואחר כך 7 שבתות ושבועות של נחמה. עכשיו, אם יש 3 ו7, אז כנראה מה שמתבקש, וככה באמת כתוב, דווקא 3 של פורענות זה הגר, הרי 3 ו7 זה 10, כמו 10 ספירות בנפש. שיש 10 ספירות מתחלקות לג' ראשונות ולזין תחתונות. הג' ראשונות המוחין, שזה גם כולל את הכתר עליון, שהוא למעלה מטעם ודעת, אבל גם בכלל מה שנקרא בקבלה מוחין. והזין תחתונות זה הרגש, חסד, גבורה, תפארת, אהבה, יראה, רחמים, כל הרגשות של הלב. זאת אומרת שדווקא מצד המוחין, הגר, יש שם פורענות. ואילו מצד הלב יש נחמה. אלו הקדמות לפירוש המופלא של רבי הלל מפראג. מה זה 3 של פורענות, ואחר כך 7 של נחמה. הוא מביא משל שיש רב ותלמיד, יש מסורת שהמשל הכי טוב להסביר את כל סודות סדר ההשתלשלות של העולמות מריש כל דרגין ועד סוף כל דרגין, זה משל של רב ותלמיד. אז יש רב ותלמיד, שהרב מאוד אוהב את התלמיד שלו, התלמיד אוהב את הרב שלו. הרב כל יום מלמד את התלמיד, מגלה לו דברים חדשים. פתאום יום אחד בהיר באמצע הלימוד של הרב והתלמיד, התלמיד מתחיל לשים לב שהרב לא נמצא איתו. שהוא הלך למקום אחר, הוא יושב כאן, אבל הוא כבר לא משדר איתו. וככל שבהתחלה הוא רק שם לב שטיפה, שיש איזה משהו קצר לרגע בתקשורת, בזרימה בין הרב והתלמיד. ואחר כך זה הולך ומתגבר. שיותר ויותר הרב מסתלק ממנו בתשומת לב שלו, הוא לא נמצא איתו. עד שבאיזה שלב הרב, או שהוא מבקש סליחה, או שלא מבקש שום דבר, הוא קם, והוא הולך ונזכר בתוך החדר הפנימי שלו. ואז ההרגשה של התלמיד זה משהו היום ונורא, הוא הכי אומלל, שרק יכול להיות בעולם, שהרב שלו אהוב, שכל החיים שלו, כי הם חיים באורך ימינו, כל החיות שלו זה הכל ממנו, הוא עזב אותו. זה כמו הרגשה של עזב השם את הארץ, הרב עזב אותו. זה כמו ילד שהאימא עזבה אותי, ההרגשה הכי נוראה שיכול להיות בעולם, שאימא או אבא עזבו אותי. אז ככה התלמיד הזה מרגיש. וככה הזמן עובר, וכל יום שהרב לא מופיע לו, אז ההרגשה יותר ויותר קשה ואיומה, עד שכעבור פרק זמן מסוים, שהפרק זמן זה 3 שבועות, פתאום הרב מופיע לו שוב, עם פנים זוהרות וצוחקות, שמחות, מתחיל להשפיע לו ביתר שאת ויתר עוז מקדמת דנא. אבל העבוד הוא שהסיבה
לא הייתה סיבה שפתאום הוא כעס על התלמיד או משהו, ולכן הוא עזב אותו. זה מה שהתלמיד חושב, מה שהוא מרגיש. אבל הסיבה הייתה אחרת לגמרי, משהו הפוך. הסיבה הייתה שפתאום תוך כדי השיעור שמלמד את התלמיד, מבריק אצלו איזה חידוש מופלא, אבל כטבע ההברקות, ברק זה תכונה של חוכמה. בלי בינה, בינה זו תפיסה או קליטה, אבל שמשהו מבריק על השכל זה מבריק, כמו ברק המבריק, ותכף ומיד זה מתעלם. אלא אם כן מצליחים לתפוס אותו. אז ברגע שמשהו חדש, חידוש מופלא, אור מופלא, מתחיל להבריק במוחו של הרב, הרב רוצה לתפוס את זה. אם נחזור לדאגות שלנו, כמובן שיש דאגה לגילוי האלוקי הפנימי, עוד יותר, כך הוא מסביר רבי, יש דאגה שבסופו של דבר הוא כבר חושב שהנה החידוש הזה הנפלא, זה בדיוק מה שהתלמיד האהוב שלי צריך לשמור. יותר מכל מה שאני מלמד אותו עכשיו ברגע הזה. כלומר שהכל בסופו של דבר לטובת התלמיד, אז אני, בשביל לתפוס את זה, אני לא יכול להמשיך לדבר, לתקשר, אפילו להסתכל עליו. זה הכל בשביל לתפוס ולהפנים את האור החדש הזה, אור חדש על ציון תאיר.